no niks. זה רגיל, הרב, אין לנו משהו אחר. זה... תביא קרית משם, תביא קרית לגב, הנה, אין לגב. רואים שאפשר להגיע לדברים מדהימים. הרמב"ם עד היום זה ענק. כנראה שאחד ועוד אחד עד הסוף, זה בסוף שווה גם... יש שם איזה קשיים. זה כבר סגור שם. קראנו ליהודי ההוא שהחליט את זה. שטראוס.
עכשיו. ראשי ובאמצע הפגישה אמר, אמר יצחק גברי במורסאי, הוא צריך לקחת. זהו. אז אמרתי לו, ראשי וקם לקחת החלפה מגייט. אז אמרנו, רגע, נבדוק. דבר טוב צריכים לעשות מיד. אז אני לא יודע מי עוד קיבל גברי במורסאי, אבל אם קיבלת כזה כוח באמת, הבקשה של הראשי ושהתברר שאפשר להגיע, מגיעים היום לשתי שליש מהברוטות, מתוך 10,000 שמות שבאים, קרוב ל-6,000 מצליחים. זאת אומרת שאפשר להגיע, נכון שזה לא בבת אחת, רבמנון רגיל בדרך כלל אולמות של אלפי אנשים. אחד זה אין מן שיצאו כלי לפעמים. אדם אחד זה. אבל ברגע, לא. אני עבדתי על יהודי אחד 7 שנים בשביל שיחזור בתשובה. 7 שנים רדפתי אחרי יהודי אחד בשביל שיחזור בתשובה. אבל יום-יום. יום-יום. זה היה ספר, פעם הייתי מסתפר אצל מישהו, חילוני, והייתי הולך אצלו יום-יום להשפיע עליו. כל אלה שהיו מסתפרים אצלו, היו חוזרים בתשובה והוא לא. והייתי כל הזמן צריך לשכנע אותו ולשכנע 7 שנים עד שהוא הסכים לשמור שבס, תרס משפוח, היבה, הכל, 7 שנים. נראה שאם סלמנדרי לוקח 7 שנים, אז גם להחזיר אותו בתשובה לקח 7 שנים. אבל יום-יום ממש, זה הייתה עבודה. זה כדאי. כן. פולטיין האגרה. כן. אמר, הוא אומר, ש-70 שנה כדאי לאדם לרדוף אחרי ראשו, להחזירו בתשובה. רבנו חיים ויטל. אתמול שאלו את הראש השיבה, מה עדיף, שבס, או לשלוח את הילדים לחינוך, או תרס המשפוחת. הראש השיבה אמר, תרס המשפוחת. שני סיבות. סיבה אחת שזה 2. מצילים 2 מקורס. סיבה שנייה, ראש השיבה אמר, זה עכשיו הם עוברים מסור. חינוך, הראש השיבה אמר, זה הרבה יותר כדאי, אבל עכשיו, קודם כל, ככה הראש השיבה אמר. אני יודע שהם עשו תוכנה, ובתוכנה הזאת יש להם את כל הפרטים. נתתי להם כמה עצות באותו יום שהייתי. מי שמחזיק אותם זה הוא הפסיק להחזיק אותם? הפסיק, הוא חוזר חזר, לא משנה. יש מקום לשלוח עוד 4 כאלה. וכדאי לקחת את הניסיון שלהם. עם מה שאמרתם, אבל טוב לדבר על הפרטים. הרעיון הוא להכיר כל בן אדם, לדעת מה האישיות שלו ולהתחבר. עושים דברים. אני אזכרה בשעיה אצל הראש השיבה ולפני חודש. רגע, אבל הוא ירד מזה או שהוא ממשיך? הוא ימשיך, זה עוד השם. אבל עוד, אולי ביחד, אנחנו נדבר על הפרטים. קודם כל הראש השיבה מבקש אם אתם מוכנים לקחת את זה עליכם כפרויקט. לא, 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 עוד. להצטרף לנו. נשמע את כל הפרטים, ובעזרת השם כל מה שאני יכול לעשות, אני אעשה. בשביל מה אנחנו פה בעולם? בשביל לעשות משהו, למה יעשה? אני חושב שיצטרכו בערך 30 עובדות, זה הרבה מדי. אני לא יודע עוד מה הפרויקט, אני צריך ללמוד אותו, אני ממד ואני אראה. אולי אפשר בפחות, אולי ביותר. זה לפי ענן, עם ענן. ענן גם התחיל, ענן התחיל. הוא אומר שהוא השיג הרבה תועלת. ש? שהוא השיג הרבה תועלת. הוא השיג המון תועלת, הרבה תועלת. ואז אחרי זה שנראה להם מנקים. כן. הרבה, הרבה... הבעיה שבארץ ישראל יש יותר ממניין חילונים. סידום מרפון אמין אל פריי אידנין ארץ ישראל. דרך הרשימות שאנחנו עושים בחברוסס וללמוד וללמד אפשר גם אותם לחבר לתוך הפרויקט הזה. יש הרב ברזל, בן של רב אברום, קוראים לו צבי יוסף, אברך מאוד חשוב, מגיע. אז הוא עשה, כל ערב שרב אמנון הולך לעשות בכל עיר, הם שולחים אנשים ושואלים מי רוצה ללמוד עם חברוסס ומחברים ממש אברכים שלומדים, כל ערב. יש כבר יותר מ-400 חברותות שהתחברו. אבל יש ביקוש יותר גדול מאיזה... האברכים חסרים, לא המעניינים. הראשי ושאלנו את רבמנון איפה הוא רוצה לקבל את הראש השיבה. במשרד יש לו הרבה דברים יפים להראות. בבית או במשרד. אז הוא אמר שהוא רוצה ברוך אל הבית, זה יותר חשוב. מגיע לו, אני חושב. כן, ידוע, שיהיה חטוב, היו כאן... כל מילי שאתה מפעיל, אתה לא יודע כמה שזה יוכל. כל מילי שאתה מפעיל, אתה לא יודע מה שזה. השם מברך אתכם הרב. באריכות ימים ובריאות שלמה ואיתנה. ברכה לאישה ולילדים שיהיה סייעתא דשמיא פה בבית. לכל העיתונאים הראשי הוא ביקש שלא יהיה בשום עיתון, אין הברכה שורה אלא בדבר הסמים.
כל דבר שהוא עושה, הוא שאל את רבי יהודה שפירא. ומבקשים רוח.